שלום ותודה שחזרתם אלינו. היום אנחנו נדבר על הסיפור של אייל, שרגע לפני החתונה הבין שהוא חייב לשפר את התקשורת עם בת הזוג שלו. רגע לפני שהם בעצם מקימים בית משותף. הקושי שאיתו אייל הגיע היה תחושה שהוא והבת זוג שלו בלא מעט שיחות מגיעים לשיחות מתסכלות ושהם לא מצליחים להבין בהם אחד את השני, והיה להם ברור שזו לא התשתית שהם בעצם רוצים, לא התשתית האופטימלית לביסוס של היחסים והקמת הבית המשותף שלהם. אז אייל מגיע אלינו עם תחושה שהרבה מאוד שיחות שלהם מגיעות למצב של אי-הבנה. הוא יוצא בתחושה של אוף, היא לא הבינה אותי, והיא יוצא בתחושה של אוף, הוא לא הבין אותי. החתונה מתקרבת, ובתוך עצמו יש תסכול מאוד גדול. תסכול בגלל מנגנון שאנחנו קוראים לו כדור שלג. אייל מרגיש בתוך עצמו דברים שהוא לא מרוצה, שהוא לא אוהב, אבל הוא חושש להגיד אותם החוצה, כי כבר יש לו את הזיכרון שכשהוא אומר אותם החוצה, בת הזוג שלו נפגעת. וברגע שהיא נפגעת, הם מתחילים לריב, וברגע שהם רבים, אז נוצרת אי-הבנה, והוא אומר, בשביל מה לי להיכנס לזה? אז אני שומר בפנים. אבל הוא הבין שזה לא פתרון. איך אני מתקרב לחתונה כשאני שומר דברים בפנים, שזה הולך וגדל וגדל, אז מה כבר יכול לצאת מזה? כמה חיבור יהיה לנו ביחד? היה לו ברור לגמרי שהוא לא מצליח להבין אותה, ולא היה לו שום מושג מה הוא צריך לעשות כדי כן להבין אותה. בעבודה עם אייל ובת הזוג שלו, בעצם עבדנו עם הכלים הבאים. הכלי הראשון זה היה לזהות את הצרכים מתחת לאמירות. נגיד, בת הזוג שלו אמרה לו, אתה לא חושב עליי בכלל, והוא ענה לה, אני כן חושב עלייך. מה שהוא למד זה במקום להחזיר לתשובה, להתייחס לרבדים העמוקים יותר שלה ולנסות לנחש אותם. למשל, שיש שם איזושהי תסכול וכאב שהיא מרגישה אולי שהיא לא נראית עד הסוף, שלא מבינים אותה עד הסוף, שהיא לבד בכל התהליך הזה של לעשות חתונה, שיש דברים שהיא מתעקשת עליהם וחשובים לה וזה כנראה לא סתם. אז כל הדברים האלה בעצם לימדנו את אייל לקחת בחשבון ולנסות להפנות את ההקשבה שלו לשם. המיומנות השנייה שעליה עבדנו היה בעצם איך לבטא את עצמו. כי אתם זוכרים, דיברנו על זה שנצברים דברים והוא חושש מלהביע אותם כדי לא לפגוע. הסיבה שהוא חושש היא נכונה, כי כל עוד הוא משתמש בחסמי תקשורת ואומר דברים על בת הזוג שלו, היא רק תיפגע, היא לא תשמע בכלל מה חשוב לו. אז אייל למד איך לאתר מה הוא מרגיש, מה הצורך שלו, ואיך לבטא את זה באופן כזה שבת הזוג שלו תוכל לשמוע את זה. למשל, במקום להגיד לה, כל החתונה הזאת זה רק איזו מסיבה שלך שאני בכלל לא שותף בה וזה לא בסדר, זה להגיד לה, אני נורא מתוסכל סביב עניין החתונה. מאוד מאוד חשוב לי להיות שותף, אני רוצה להרגיש, אני רוצה להיות חלק מקבלת ההחלטות, אני רוצה שנעבוד ביחד כצוות, חשוב לי להרגיש את השותפות הזו לקראת החיים המשותפים שלנו, אני רוצה לדעת שאני ניקח בחשבון, שאני נשמע, שאנחנו עובדים ביחד. להגיד את זה באופן הזה, זה לספר מה החוויה הפנימית שלי, וזה מה שאפשר לבת זוג שלו לראשונה לשמוע בעצם מה חשוב לו, ואפשר לו להביע את עצמו ולא לשמוע בתוך הבטן. אני זוכרת שאחד ברגעי השיא של הסדנה שבה השתתף אייל, שהוא פתאום פשוט הבין את זה, ממש חווה איך להבין את עצמו, איך להבין מה חשוב לו, איך להבין מה הוא רוצה, ואחר כך איך לבטא את זה החוצה. ואני ממש זוכרת איך נמרח לו חיוך ענק על הפנים, והשתחרר ממנו איזשהו עול רב, ככה מין איזו הקלה כזאת, והוא קיבל כלי לחיים. תחשבו איזו תחושה של הקלה מטורפת זה נותן לנו בתוך הזוגיות, שיש תמיד דרך שאנחנו יכולים להגיד לבן הזוג שלנו מה מפריע לנו. ואנחנו יודעים שאם נגיד את זה באופן המדויק, אז הוא לא יתעצבן והוא לא ייסגר והוא לא ייפגע, אלא יוכל להקשיב לדבר שהכי חשוב לנו, והאחריות היא עלינו. אנחנו צריכים ללמוד את הדרך איך להגיד את זה ככה שהוא יוכל לשמוע. תוך זמן קצר אייל ובת הזוג שלו למדו לנהל שיחות ולהיפגש בהבנה. הם קיבלו כלי שהוא תשתית ליחסים שנבנים ולגידול של משפחה ולילדים, כלי שאפשר להשתמש בו ולהגיד יש לנו את הביטחון ליצור משפחה ביחד, יהיה לנו איך להתמודד עם סיטואציות מאתגרות שיבואו, והם יבואו. אז אם תרצו להיפגש איתנו למפגש אישי או זוגי, או להצטרף לאחת הסדנאות
הבאות שלנו, לחצו פה על הלינק למטה. קחו אחריות על היחסים בבית, הם לא משתנים מעצמם, פשוט עשו פעולה. להתראות. להתראות.